שלום חברים, היום נדבר על 10 נקודות שיובילו אתכם לאורח חיים שלם של בריאות מיטבית, ככה שגם אם הייתם חולים, תוכלו להחלים מכל מחלה טבעית. אז 1. לפי חוקי הטבע מצאתי שלכתחילה צריך ללעוס את הפירות ולפלוט את המוצקים שלהם ולבלוע רק את הנוזלים ואת הסיבים שמסיסים במים. אחרת, המוצקים שלא מסיסים במים הם פשוט נרכבים בגוף. וכמו שאפשרי לקבל נזלת אך זה לא נוח, ככה אפשרי לקבל צואה וזה לא נוח. זה לא אולטימטיבי. אם היה תלוי בי, הייתי אוכל רק נוזלים של פירות כל פעם פרי אחד, עד שימאס לי ממנו ויעבור לפרי אחר לפי העונות של השנה. לא צריך לחשוש לחיות ממיצי פירות, זה ממש לא נחשב צום. 2. צריך להיות מודעים לעובדה שיש טעמים שלא מתאימים לטבע האנושי שלנו. הם פשוט לא מתאימים לנו לאכילה. הטעמים הם חמוץ, מר וחריף. אם תיתן אותם לתינוק, הוא יבכה, הוא יעשה פרצוף מוזר, כי הטעמים הללו לא מתאימים לנו. זה טעמים שמתאימים לאדמה, כי גם היא חיה, והיא צריכה מזון כדי להיות בפריה ורבייה. אז מה עושים? לוקחים אבנים, שיהיו מינרלים לאדמה ולעצים. ואז לוקחים לימון, סוחטים אותו על האבנים, כי לימון מסיר אבנית, כלומר הוא ממיס קצת מהאבן, אוקיי? לוקחים אבנים כמו אבני חן מאותו צבע, או עופרות של מתכות או מגנטים, אז כשמגיע הגשם, כל המינרלים האלה נספגים בשורש, כי שמנו עליהם לימון. 4. אנחנו לא אמורים לאכול זרעים, לכן, באבטיח צריך לאכול רק את המרכז שלו, כי במרכז אין זרעים, אבל כל יתר אבטיח נועד להיות דשן עבור יתר הזרעים של אותו אבטיח. אתם מבינים? אבטיח זה פרי קיצי. ובקיץ האדמה יבשה, אז צריך נוזלים שיתרבבו עם האדמה לכדי עיסה שהזרעים יוכלו להיזרע שם. אפשרות שנייה, זה להבין שהציפורים אוכלות זרעים. וייתכן, שאם נניח הבטיח ככה בחוץ, אז יגיעו ציפורים ויוכלו מהבטיח. כי אין להם שיניים והם לא רוצות את הזרע. הזרע אחר כך יוצא להם מהגוף בשלמות, והן גורמות לצמחים להתרבות בארצות נוספות. ולכן, גם מוכמניות לא נועדו לאכילה לבני אדם או לחיות עם שיניים. הם מלאים בזרעים, והשיניים הורסות את הזרע וגורמות לו לאבד את התכלית שלו, של לצמח מחדש. 5. אנחנו לא אמורים לאכול חלקי צמחים, אלא דווקא לאכול פירות, או צמחים שיוצאים מן הכלל, צמחים אשר יש להם תכונה של פרי, כי אחרת זה יחשב שהשחטנו את הצמח, ולפי חוק ההדדיות שבטבע, מי שמשחית נהיה מושחת. אז מהם התכונות של פרי אכיל? תכונה שלו שיש לו קליפה, כלומר שכבה חיצונית שמכילה את כל יתר השכבות של הפרי, ככה שניתן להתייחס לשכבה הזו כאל גוף הפרי, כיוון שהיא מכילה את הפרי, ואז נוכל להחזיר את גוף הפרי כדי שהשורש ממנו הגיע, ואז הוא יספק בשורש ויחזור להיות פרי מחדש. וככה יוצא שלא השחטנו שום דבר באכילה שלנו. אם היינו אוכלים בשר, הרי שאותה חיה הייתה מתה ולא היה דרך להחזיר את אותה חיה לחיים, אלא רק חיה אחרת יכלה להיוולד במקומה. ולכן זה השחטה, אך בפירות אותו פרי חוזר להיות פרי מחדש דרך השורש שלו. וניתן להיות בטוחים בכך, כיוון שעץ שלא מדשנים אותו, אז בשלב מסוים הוא מפסיק להניב פירות. בהתחלה הוא מניב פירות עם תולעים, ולאחר מכן מגיע לשלב בו הוא מפסיק להניב פירות ואז הוא מת. אז הצמחים היוצאים מן הכלל הם צמחים שמייצגים את חלקי הצמח, ויש להם שכבות, שכבה חיצונית ושכבה פנימית. כנגד הזרעים יש תירס, שקדים ואגוזים, כנגד הגיבול יש סלרי, קנה סוכר ושומר, כנגד העלים יש חסה וכרוב וכדומה, וכנגד הקליפה יש תרמילים של קטניות לחות וטריות. כמובן שאין לבלוע את המוצקים שאינם מסיסים במים כדי שלא ירקבו בגוף. 6. מים לא נועדו לשתייה לבני אדם, ולכן חשוב לקבל את הנוזלים דווקא מפירות, לכן מים בטבע פתוחים לקבל זיהומים בשונה מפירות שיש להם קליפה שמגנה עליהם מזיהומים. 7. אל תתפתו לאכול פירות מתוקים ויבשים כגון חרוב, כי פירות כאלו שעברו חימום או ייבוש, הפירות האלו יעשו לכם חורים בשיניים, לדוגמה חרוב, משמש מיובש או בטטה מתוקה, הם פשוט יעשו לכם חורים בשיניים. 8. את המוצקים של הפירות, כולל הקליפה, צריך להחזיר כדשן לעצים, אז אם אוכלים תפוח צריך לפלוט את המוצקים יחד עם הקליפה ואז ככה הפרי חוזר להיות פרי מחדש, כי הוא נשפק בשורש שלו כדשן, לכן חשוב לדשן כל עץ בקליפות ובמוצקים של הפירות שלו דווקא. אם לא תחזיר את המוצקים שלו כדי שנעלה תבלע אותם, אז הם סתם ירקבו לך בגוף ויסריחו ויהבו מטרד. עץ שלא מדשנים אותו בקליפות של הפירות שלו, אז כעבור כמה עשרות שנים הוא מפסיק להניב פירות. 9. כשמקפידים לאכול רק סוג של פרי אחד למשך יום שלם, נוצר מצב בו השתן משוייך לסוג אחד של פרי, ולכן ניתן להחזיר את השתן כדי שלא תועץ ממנו הפרי הגיע. וכך, חומר ישן שהיה בנו ויצא בשתן, החומר הזה עובר חידוש ונספק בעץ לכדי פרי מחדש. וככה הפירות מחדשים אותנו שוב ושוב. חומר ישן שלנו יתעבר להיות פרי, אנחנו אוכלים אותו ונהיה לנו גוף מחודש. לדעתי הפעולה הזו יכולה למנוע את תהליך ההזדקנות במידה ולא משחיתים כלום בטבע, לא בבערה, לא בחשמל, לא בקריטה, לא בעקירה, ולא בשחיתה, ולא בשום צורה אחרת. כי יש חוק של הדדיות בטבע. מי שמשחית נהיה מושחת, ומי שלא משחית, כמו הצנוי ביערות הגשם, אז גם הם לא נעשים מושחתים באופן טבעי, אלא הם ממשיכים להתקיים. ניתן לראות בערות הגשם עצים עם ירוקת מרוב זקנה והם עדיין ממשיכים להתקיים. 10. יש אנשים שצריכים חלבון, יותר חלבון מאנשים רגילים, והנוזלים של רוב הפירות פשוט לא מספיקים להם.
אנשים כאלו צריכים לאכול תירס ולא לבלוע את המוצקים. ולמה לאכול תירס? כי בתירס יש חלבונים, ותירס טרי הוא טעים, ויש לו טעם של תירס מבושל. אז התירס הכי טרי שניתן לקנות כיום, במידה ואתם לא מגדלים את התירס בעצמכם, אצלכם בשדה, זה תירס קפוא. ואז פשוט מפשירים אותו במים פושרים מדוד שמש, וזהו, הוא מוכן לאכילה. אם אין לכם תירס טעים ואיכותי, אז בלית ברירה ניתן לאכול אורז מלא, או קטניות מונבטות אחרות שטעימות לכם. ההנבטה אמורה למנוע גזים. במידע בונוס, אנשים החלימו ממחלות כרוניות באמצעות תזונה פירותנית נוזלית, כולל סוכרת סוג 1 וסוג 2. יש אנשים שהצליחו לשתות רק מיצי פירות למשך 225 ימים ברצף, שבסופם החלימו לחלוטין מבעיות במבנה הרחם שלהם. לא תמיד מחלימים תוך חודש, לפעמים לוקח זמן, וכדאי לאמץ את התזונה הזאת כדרך חיים מענה ובריאה. סוף סוף זה מזון טעים ובריא וכליל. בנוסף, מרגישים אנרגטיים, כלילים, ועם שמחת חיים פנימית. בתהליך ההזדקנות פשוט מתפוגג. לעוד תובנות מדהימות כיצד ללמוד מחוקי הטבע מה טוב ומה רע, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון ולבחור בהכל. אוהב אתכם, שיהיה יום טוב, ביי.